קודם כל אני אפתח ויאמר שהסרטון הזה מדבר על זהב ב-Red Dead Online. זהב הוא ללא ספק אחד הדברים שתמיד חסרים לשחקן המתחיל באונליין. אז הסרטון הזה מוקדש לכם שחקנים שרק התחילו ופשוט לא מצליחים להבין איך משיגים זהב, ולכם השחקנים שכבר התחילו אבל אף פעם אין להם מספיק זהב. הסרטון הזה בניגוד לסרטונים אחרים לא יראה לכם את כל השיטות לעשות זהב, אלא את השיטה היעילה ביותר לדעתי להרוויח זהב, ואני אוכיח את זה גם במספרים. וכן, את המקומות שאתם צריכים להשקיע אותו קודם כל ולפני הכל כדי להמשיך ולצבור זהב. לפני שנתחיל, שלום, אני גיא aka גיזר, אני שדרן בטוויץ' ועכשיו גם יוצר תוכן ליוטיוב. אם מעניין אתכם תוכן בנושא הזה של הסרטון, אתם יותר ממוזמנים להירשם לערוץ בעזרת כפתור הסאב, להפעיל את הפעמון בכדי לקבל התראות על תוכן חדש שעולה, וכמובן לרשום לי למטה בתגובות את כל מה שעולה על דעתכם או כל שאלה שצצה. אם הסרטון עזר לכם, אשמח אם בסוף תעשו לייק ואתם תעזרו לי ממש. אז יש בהחלט הרבה דרכים להרוויח זהב, אם זה במשימות צדדיות, קבועות, שמפוזרות במפה, אם זה במשחקי אונליין נגד שחקנים אחרים, אבל באמת באמת, בדרך כלל מדובר על סכומים זעירים של עד 0.1 זהב, בדרך כלל. מה גם שחוץ מהקצת זהב שאתם מקבלים, אין לכם תרומה מעבר. השיטה הכי טובה להרוויח זהב היא באמצעות משימות יומיות, דייליז. נכנסים לתפריט של ה-Free Roam בעזרת אל על המקלדת או בקונסולה על הדיפט השמאלי, ובתפריט הזה של ה-Free Roam אתם תראו משימות יומיות. כמות המשימות היומיות נגזרת גם מהרולים שיש לכם, אבל בראש הרשימה יש תמיד משימות כלליות, בדרך כלל 7. אם תשלימו את כל ה-7, תקבלו בונוס שמופיע תחת Challenge Goals בסכום של 0.6 גולד. בנוסף, אם תתמידו לבוא כל יום ולעשות משימות, אתם יכולים לקבל סטריק, רצף. אחרי 7 ימים ברצף, תקבלו על כל משימה וכן על השלמת כל המשימות פי 1.5. כלומר, 0.3 גולד על כל משימה ו-0.9 בונוס אם השלמתם את כולם. אחרי רצף של 14 ימים, תקבלו פי 2, 0.4 גולד על כל משימה ו-1.2 גולד על השלמה של כולם. אחרי רצף של 21 יום, תקבלו פי 2.5. 0.5 זהב על כל משימה ו-1.5 זהב על השלמת של כולן. אחרי רצף של 28 יום תקבלו גם מפת אוצר, שהיא בעצמה שווה כמות לא מבוטלת של זהב וכסף. כמובן שהכפולות האלה נשארים איתכם כל עוד אתם ממשיכים ברצף. מה זה רצף? פשוט לחזור כל יום ולעשות משימת דייליז. זוכרים שדיברנו על ערך מוסף? אז חוץ מהזהב עצמו אתם מקבלים תמורה נוספת. אתם צוברים ניסיון במקצועות שאותם אתם משרתים, וגם עושים הלכה למעשה דברים שמקדמים אתכם. צדים, מוכרים, מביאים סחורה, מייצרים מונשיין, אוספים דגימות של חיות, משרתים את הרולים עצמם, וזה הערך המוסף שאתם מקבלים מביצוע של הדייליז. ועכשיו לחישוב זריז. תעשו את כל המשימות הכלליות, 7 ימים רצופים, זה 0.2 לכל משימה, 7 משימות ביום כפול 7 ימים, כלומר 9.8 גולד. נוסיף את הבונוס על השלמת כל המשימות כל יום, 0.6 כפול 7, וקיבלנו 14 זהב בשבוע. כשאנחנו מדברים על הרצף בעל הכפולה הגבוהה ביותר, פי 2.5, אתם יכולים להגיע עד כדי 35 זהב בשבוע. קחו בחשבון שאתם יכולים להוסיף על זה עוד 9 משימות של רולים, ובונוס נוסף על השלמה שלהם, כלומר ברצף מלא, עד כ-42 זהב בשבוע, וזה המון. כן, זה דורש התמדה, אבל זה אפשרי. אני לדוגמה שאין לי כוח, אני אכנס למשחק, אראה את המשימה הכי דבילית כמו ללכת לעיר מסוימת, להשתקר בבר, ללכת 1,000 צעדים, משהו שלא מצריך באמת חשיבה או מאמץ, וזה יעשה אותה רק כדי לשמור על הרצף. סדם לכדי השוואה, בואו נראה כמה זמן לוקח לי לעשות משימה דיילי. השעון רץ. וסיימתי. עכשיו בוא נראה כמה זמן ייקח לי לעשות משימה קבועה, ובוא נראה מה התמורה שאני אקבל. השעון רץ.
וסיימתי. כמה זמן זה לקח לי? המון זמן. ובואו נראה את התמורה שקיבלתי. אתם מבינים? דיילי זה פחות השקעה והרבה יותר תמורה. אז מה עושים עם הזהב הזה? דבר ראשון, לפני הכל, Outlaw Pass. אני יודע שאתם כבר חמים על הטריידר רול, ואני יודע שאתם כבר ממש רוצים להביא את הסוס הזה או את הכובע הזה, אבל באמת, בכל לשון של בקשה, תיקחו את ה-Outlaw Pass. למה? כי לאורך עלייה בדרגות ב-Outlaw Pass, אתם תקבלו את כל הזהב שהוא שווה חזרה, כלומר עד כ-40 זהב בחזרה. השקעה שמחזירה את עצמה במלואה. וכן תקבלו לאורך הדרך דברים שאי אפשר לקנות. הנחות על רובים וסוסים ובגדים ורולים, מפות תוצר ועוד הרבה תוכן שלא יהיה עוד כמה חודשים כשעונה תתחלף. זה דבר ראשון. אחרי זה הייתי אומר לכם להשקיע כמובן ברולים, שיכניסו לכם הרבה תוכן ועוד דרכים להרוויח כסף וזהב. ורק בסוף שיש לכם את כל אלה, מבטיח לכם שזה לא לוקח הרבה זמן, תשקיעו אותו בסוסים ובגדים ורובים ומה שאתם רוצים. מה שכן, תזכרו תמיד להשאיר לכם 40 גולד לסיזן פאס הקרוב הבא. סיזן פאס ברדד מגיע פעם באף פעם, באמת לאחרון אנחנו חיכינו כמעט שנה, כך שאם אתם משחקים כל יום אתם יכולים להגיע למאות גולד, אז תשמרו לכם 40 בצד, קטן עליכם. אגב, משימות הדייליז מתעדכנות כל יום ב-12 בלילה שעון ארצות הברית, אצלנו זה בערך 9 בבוקר, אז גם אם בערב לפני לא הספקתי לעשות משימות, אני יקום טיפה יותר מוקדם, יעשה את המשימה היומית שלי וימשיך את היום. אז זה הטיפ הקטן שלי על הזהב. יכול להיות שאם תראו עוד סרטונים בנושא באנגלית כנראה, יראו לכם עוד הרבה שיטות להביא זהב, אבל אם אתם מחפשים תוצאות תואמות למאמץ, דיילייז הם השיטה הטובה ביותר. אז תרוויחו את הזהב, תשקיעו אותו בצורה חכמה, ואני מבטיח לכם שזה אף פעם לא יחסר לכם. והכי חשוב, ליהנות חברים. באנו ליהנות. אם אהבתם את הסרטון והוא היה מועיל, תנו לי בלייק. אם מעניין אתכם תוכן דומה, אתם מוזמנים לעשות לי סאב, להפעיל את הפעמון ולרשום לי בתגובות, קודם כל מה דעתכם על התוכן, וכמובן איזה עוד סרטונים הייתם רוצים לראות. אם ראיתם את התגובות בסרטונים אחרים שלי, אתם יכולים לראות שאני קורא ומתייחס להכל. אז סאב, פעמון, לייק. סגרנו? אני גיא, a.k.a. גיזר, להתראות בסרטון הבא. ביי.